שלום לכם, ברוכים הבאים לתוכנית החדשה שלי בערוץ 24, My Story. עם כל הסיפורים הכי מעניינים בסטוריז של כל האנשים שאני עוקבת אחריהם, וכמה סיפורים שלי. וגם, איך תלמדו לצלם הכל יפה יפה, ומתי כדאי לעלות לאינסטגרם. מי שובר את האינטרנט עכשיו, ואחרי מי כדאי לכם לעקוב. בקיצור, הכי שווה להישאר. מי כוכבת האינסטגרם שיושבת בכלא אבל מעלה תמונות כאילו היא בחופשה? מה חשפה דרו ברימור על התמונה הישנה שלה ושל קמרון דיאז? גם כוכבת הרשת, הסבתא ימימה יאיש והנכד יעל יהיו כאן. וגם שירן מתתיהו תסביר לכם איך מכינים קינוח אינסטגרמי בקלי קלות. בואו נתחיל עם קצת אבק כוכבים מחול. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן על תמונה של דרו ברימור וקמרון דיאז. ברימור העלתה בתחילת חודש ינואר תמונה משנת 2003. התמונה צולמה בפרמיירה של הסרט המלאכיות של צ'רלי, שבו שיחקו ברימור ודיאז, כן, ההוא, אז. אפשר לראות שהן מחזיקות בקבוק שמפניה ושתי כוסות ונראות זוהרות ומאושרות. את התמונה העלתה ברימור לחשבון שלה כטרובק, למי שלא יודע, ברשתות החברתיות ימי חמישי נחשבים ימי חג של ממש, בגלל קרבתם לסופש. בימים כאלה נוהגים אנשים להעלות תמונות מהעבר ולתייג אותן כ-TBT, Throwback Thursday, יום חמישי הנוסטלגי. ואם התמונה, כמו במקרה של ברימור, לא עולה ביום חמישי, אז היא פשוט Throwback. ברימור כתבה, מה שאתם לא יודעים על התמונה הזו, זה שאני הזמנתי את הבנות לבוא איתי לפרמיירה באוטובוס בית ספר ששכרתי. הן לא כל כך רצו, אבל אני שכנעתי, יהיה כיף אמרתי להן. מהר מאוד, אחרי תחילת הנסיעה, האוטובוס החל לעלות השן, וכדי להספיק לפרמיירה, היינו צריכות ללכת ברגל. ירדנו מהאוטובוס, אבל לא לפני שלקחתי איתי בקבוק שמפניה ואמרתי, גם זה טוב. אם גם לכם יש תמונה עם סיפור מצחיק או שווה מאחוריה, תייגו אותנו, מיי סטורי ואותי, ואולי נראה אתכם פה אצלנו באחת התוכניות הבאות. אז מסתבר שמאחורי התמונה של דרו ברימור מהאירוע הנוצץ, מסתתר רגע ממש לא נוצץ. ועל זה באה בדיוק נילי בייטל לדבר איתנו, על כל הרגעים שלא מצטלמים טוב. נילי, אז מה את אומרת על הרגע שראינו? אני אומרת שהתמונה היא מעולה. למה לקח לה 17 שנה לעלות? אני לא מצליחה להבין את זה. כאילו, מה קרה? יש בעיית וי-פיי? לקח זמן עד שהיא הבינה מה זה אינסטגרם, איך מעלים, מתי מעלים. יש מצב, האמת שזה נכון. אז רגע לפני, בואו נראה את ליהי גרינר, ברגע לא ממש נוצץ, שאת צילמת. נכון. מה את אוכלת? היא דואגת לי. אי אפשר לדאוג לך. היא לא מתרנת, זה לסטורי שלי, אני באים אלף עוקבים. כן, מה אכלת? אני דווקא מעלה מלא תמונות טבעיות שלי, אני בכלל לא משקיעה, רק שתדעי, נילי. באמת, באמת, דנה, די, בוא נדבר על השקרים האלה, תפסיקי כבר. את יודעת, לי, חברה טובה שלי, עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי כיף לי לצלם את הזנבות. אני מלהקת בחיים שלי, ואני מחפשת אמת כל הזמן, ויש לי מאבק עם האינסטגרם, כי אני מרגישה ש... כאילו, בואי, דנה... איזה אמת? את לא באמת מחפשת אמת, את מחפשת שואו. את מחפשת שואו. את מחפשת שואו. אני עם 2,000 עוקבים, אני מבריחה עוקבים באינסטגרם, אני במינוס 1,000, עוד שנייה מתקשרים אליי, סוגרים לי את החשבון, אני אעזור לך, אני אתייג אותך, אני אעזור. את יודעת ששמתי לב שסלבים מתייגים אותי, זה מבריח לי עוד יותר צופים. אני לא יודעת, אני עושה משהו לא נכון באינסטגרם. אבל תקשיבי, אי אפשר כאילו, את עומדת פה בנעלי הכאב, מלאה בחשיבות עצמית. תראה, תתאמתי את הצבעים, אני ורודה, את ורודה, הבנתי יפה מאוד את האסתטיקה פה בתוכנית. ואני רוצה להגיד לך יותר מזה, תקשיבי, גילוי נאות, סתם אין פה גילוי נאות, אני לא עוקבת אחריך באינסטגרם, את יודעת למה? מה? אני לא עוקבת אחריך. חברים, תעצרו הכל. לא, לא נעצור, תמשיכו את ההקלטה של התוכנית. לא, לא, לא. אני גם לא יעקוב אחריך, אני גם לא מחזירה עוקב. סליחה, לא, אני לא הבנתי מה אמרת עכשיו. אז אני אסביר. את שמעת את הצלצול הזה, זה צלצול של wake-up call. של מעבר. נילי, תלחצי לי עכשיו, לא מתקשרת, או שאת עפה מפה. לא, דנה זרמון לא לענות, ואני אגיד לך יותר מזה, את, החשבון שלך עושה לי טינה ותסכול, אוקיי? אני רואה אותך שנאה. סליחה? כאן, תאוב, לא רוצה לראות אותך. חברים, אני רוצה עכשיו שתיכנסו לסטורי ותגיבו, האם הסטורי שלי עושה לכם שנאה או אהבה אדירה? בדיוק, האם אתם חווים תסכול, טינה, ובא לכם להוקיע את דנה מהחיים ומהאינסטגרם, כי היא חיה באייקלאוד, היא בכלל לא חיה בסטורי, או שבא לכם אותי מלאה במקומות הלא נכונים, לא עפה על עצמה, כאילו רוצה להיות דנה זרמון, לא תהיה אף פעם, וזה בסדר גמור, גם לי יש מקום, אמנם לא בסטורי. נילי, תדעי לך שאני צוחקת, אבל אני ממש עצובה מבפנים, ממש. לא נראה, לא אמין, בוא נעשה עוד טייק שלך שאת מתכוונת לזה, דנה, תני לנו טייק שלך שאת דוחה. אני ממש עצובה מבפנים, את ממש עשית לי כאב בלב.
נילי, די, עכשיו תהיה רצינית. האינסטגרם שלי זה כרטיס ביקור. אני צריכה לשים בפרונט את הרגעים ואת הדברים שבסוף אני גם רוצה שאנשים יזהו אותי לפיהם, כאילו, זה לא הגיוני? זה הגיוני מאוד, ועדיין, אם את רוצה שאני ארגיש קרבה אלייך, שאני ארגיש שאני ביחד איתך בדברים, תראי לי גם דברים פחות טובים. אל תחכי כמו דרובר עם אור עכשיו 17 שנה, כאילו בעצם את אומרת לי... מה למשל, מה למשל? את קמה בבוקר, רבה עם אהרון. תראי לי תמונה אחת שלך שאת רבה עם אהרון, ממה את מפחדת? תראי לי אותך לא מאופרת. ממה כאילו... את מפחדת? בדיוק, אל תפחדי. אני לא רבה עם אהרון, אהרון אחד החברים הטובים שלי, רק שלי. אהרון, יש לך כמה אהרונות, לא? אולי. יש לי חדר שלם שהוא ארונות. ברור, וגיא ישן בסלון על שזלון. הבית עצמו הוא ארונות. נילי, תודה רבה, נתת לי הרבה חומר למחשבה. אם את לא לוחצת לי על פולו, את צרופה. לא משנה. תדמיינו מאסר בכלא. אני לא הייתי חושבת שמדובר בחוויה פוטוגנית כל כך. מה יכול להצטלם שם יפה? המדים? לא. הלינה המשותפת בטקטנטן? לא. ובטח לא הטיולים היומיים בחצר המוקפת תיל. יש מישהי שלא נתנה למאסר להפריע לה, להעלות תמונות שמדמות חיי חופש ופן. פריסיליה קשתי, בת הדודה של תום קשתי, מרצה עונש מאסר בכלא אחרי שדרסה למוות קשיש במעבר חצייה. האירוע הקשה היה בדצמבר 2015, ועכשיו כשהיא בכלא נווה תרצה, מישהו מעלה לחשבון האינסטגרם שלה תמונות מחופשות בעולם. איך זה קורה? בזמן הארוך שנמשך מרגע הדריסה ועד לסיום המשפט, היו לקשתי 4 שנים לצבור נסיעות וחוויות מסביב לעולם. משפחת הנדרס סוענת שהיא הייתה בחול כ-20 פעמים בתקופת המשפט, והיום יש מי שמעלה עבורה את התמונות לחשבון האינסטגרם שלה. בספטמבר האחרון, כשבוע לאחר שנכנסה לכלא, ובסוף אוקטובר, העלתה תמונות מלס וגאס ואפילו סרטון קצר שהיא עולה ללימוזינה. בדקנו מי מתפעל את העמוד וגילינו שמדובר באחיות שלה. חברה שלה ציינה כי פריסיליה דאגה לבנק תמונות מגוון ורחב שיספיק לכל השנתיים בהן היא צפויה לשבת בכלא. זה פשוט הזוי. אגב, לא רק פריסיליה מעלה תמונות מלוקיישנים שלא תואמים את המיקום האמיתי שלה, אלא גם מלכת האינסטגרם והריאליטי קים קרדשיאן. קים אומרת שמאז השוט שעברה בפריז היא לא מעלה תמונות מהמקום בו היא נמצאת, אלא רק בפער של כמה שעות. למי שלא זוכר, קרדשיאן עברה שוט דלים בפריז באוקטובר 2016, בו היא הוחזקה בבית מלון אזוקה בזמן ששני השודדים, גברים תושבי צרפת, רוקנו אותה מכל התכשיטים שהיו ברשותה. עכשיו נעבור לכוכבי רשת מסוג אחר לחלוטין. ימימה יאיש, בת 85 מגן יבנה, לא חשבה שהיא תהפוך לכוכבת, אבל הנכד שלה היו כנראה תוכניות אחרות בשבילה. כבר שנים שהוא מצלם אותה בשלל סיטואציות, כשכל סרטון שלה הופך לוויראלי, וגם פתח לעמוד אינסטגרם שתוך כמה ימים מגיע ל-100,000 עוקבים. נכון. בואו נראה כמה סרטונים שהפכו את הסבתא לכוכבת. You got my swag, motherfucker. Good, what was mad, what you done? טוב, זה ענק. אני חייבת להודות שגיליתי אתכם לא מזמן, ובאמת שכל פעם שאני אפילו קצת בדאון, אני מסתכלת על העמוד שלך. כן, שתי בריאה. סבתא, אנשים, אין, העמוד אינסטגרם שלך מצחיק. אז איך הכל התחיל, יעל? בגדול, אמרתי לעצמי, אנחנו כבר ב-2020 עוד מעט, ואלבום תמונות זה משהו נדוש כבר. אז אמרתי, יאללה, מה אלבום תמונות? אני רוצה עוד סרטונים, סבתא מדברת. אלבום תמונות אינטראקטיבי, בדיוק, משהו שנזכור בדיוק, גם. בדיוק, ואז באמת הנכדים אמרנו, נפתח לאינסטגרם, פתחנו אינסטגרם. לפני כמה זמן זה קרה? שנתיים בערך, שנתיים עד עכשיו הפועל. וואו, את כוכבת רשת ממש ותיקה. אני אגיד לך מה היופי, זה כאילו... כי אני רק מצלם אותה בבית, אז היא לא מבינה מה קורה מסביב. זה היופי גם, זה כאילו כל האותנטיות נשמרת. כאילו זה דף מאוד אותנטי גם. לסבתא שלך יש הרבה יותר עוקבים מלך. כפול 4. למה זה מקנה? אני המנהל של שניהם, של שני הדפים, זה לא מקנה. יפה, אתה מרגיש את האהבה כוכבים גם מאף עליך. מפזר קצת, כן, זה אני, תעקבו קצת, כאלה. ימימה, את מודעת לזה שאת כאילו סנסציה? את סנסציה? אני כבר ידעתי, כבר... הכל בזכותו, את אומרת. בזכותו. רגע, יש לכם גם טיק טוק. כן, טיק טוק, פייסבוק. אז בואו נראה רגע קטע. טק, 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 אבוא הסבא. אוקיי. טק, טק, טק. טק, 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 טק. לא, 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 לא. תגידי, שלוש. תגע עליי. טק, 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 טק.
החברות שלך מקנות בך? יודעים שאת כוכבת, שיש לך מלא עוקבים, שאת פה מצטלמת איתי לתוכנית טלוויזיה, שעדן בן זקן שיתפה איתך פעולה? דווקא לא. לא מפרגנים? לא מפרגנים, כי הם לא יודעים כלום מזה. אני אגיד לך מה, בגיל שלהם, אין להם אינסטגרם, הם לא רואים. כשאני בא למועדון לפעמים קצת לדבר עם סבתא וזה, אז אני מעדכן את כולם מה היה, מה פה, מה שם. חייב קצת להשוויץ. האמת שגם היה, צילמנו כתבה על סבתא, ובאנו למועדון וצילמנו את כל הזקנות, כל החברות שלה, כל הדבר, מה זה כיף. לא הספקתי לראות את כל זה. מה זה? חזק. רגע, ואיך זה עובד מבחינה מסחרית? אתם כן עושים שיתופי פעולה? כן, את יודעת. בטח, מפרגנים, הכל בסדר. ככה צריך. ברור, ככה צריך. כל, בסדר, יש כן. שיתופי פעולה שאם אתה רוצה להגדיל עוקבים, אז אתה עושה שיתוף פעולה עם מישהו מוכר, ואז ככה כאילו כל העוקבים נכון. נחשפים. או שיתופי פעולה, סתם נגיד, מתנות לסבתא, זה סלון. זה אחלה טיפ, חברים. אתם נכון? רוצים להגדיל את העוקבים שלכם, תשתפו פעולה עם אנשים נכון? נוספים. נכון. נכון. זה מה שאנחנו עושים הרבה, או שמשתפים פעולה עם אנשים באמת מוכרים, ואז העוקבים גדלים, או באמת, סתם נגיד. אני רוצה לפנק את סבתא, באמת, כי זה סלון, כאלה תכשיטים, כל מיני דברים מגניבים. בטח, כאילו. אני בעד, אני לא? בעד, למה לא, זה לגמרי עבודה, זו אחלה פלטפורמה. נכון. מה רע בזה? זה רשת פרסום לכל דבר. ואיך אתה נהנה מזה? אוקיי, בגדול, אני כאילו בשאיפה להיות, אני זמר. אני כותב ומלחין. למה אתה לא בא לשיר לנו משהו? נכון, הייתי מביא את הגיטרה. כל העבודה הוא עושה, אנחנו לא יודעים בכלל. הנה, היא יושבת בבית, אני סבתא מעלם, מפרסם, מתייג. ואת הטאלנט, את רגל על רגל. בגדול, אני זמר. אז כל הדבר הזה התחיל, ואמרתי, אני צריך את החשיפה בשביל שהשירים שלי באמת יקבלו את החשיפה המרבית עוד מהבסיס שלי. את מבינה, לפני, בעזרת השם שיגיע לרדיו ולזה, אם יגיע. אמן. אז אני רוצה להביא כבר בסיס חזק וטוב. יאללה, מדהים. אז תקשיב, קודם כל אנחנו בעדך. יש את התמיכה של סבתא פה, באינסטגרם. כל הכבוד לסבתא. רגע, סבתא, את מה, תעזרי לי לעלות סרטונים קצת לאינסטגרם? בעזרת השם. תורה, יש לי פה גם את האישור שאלה. לא צריך מעבר. בעזרת השם. תודה רבה לסבתא ימימה ולנכד יעל. שניכם מותג. מותק. כל הכבוד לכם, תודה שבאתם, איזה כיף לי. תודה רבה רבה. ימת מותק. ונעשה גם שיתוף פעולה אנחנו. בעזרת השם. בעזרת השם והאינסטגרם. בעזרת השם מותק, למה לא? גם אתם רוצים להרגיש כמו כוכבי רשת? אני ממליצה לכם להתארגן במהירות על חופשת סקי. הנה תראו את התמונות הלבנות והמפתות המגיעות אלינו מסוצ'י שברוסיה. מורן אהרוני טסה עם לירז הסייג. גם עמרי בן נתן וקסניה טרנטול עשו סקי בסוצ'י, אבל כל אחד בנפרד כמובן. ירדן הראל הסתפקה בסי קרוב לבית באתר החרמון וכתבה שכישורי סקי אין לה כל כך. אבל מה שמעניין באמת זה כוכב העל עומר אדם שנסע לחופשת סקי סופר מפנקת באחד האתרים היפים באלפים הצרפתיים, וכנראה יעשה עוד הרבה סקי החורף גם בארץ, כי בחודש מאי האחרון הוא גם הפך שותף בכפר נופש הסמוך לחרמון. ואיך אפשר בלי גל גדות הבינלאומית שלנו שהתפנקה גם היא בסקי בצרפת, ומעלה חופשת קריסמס חנוכה שלה אחרי תום הצילומים לסרט וונדר וומן 2. אגב, העצות שלי לתמונות שוות מהחופשה הזו, קודם כל, תדאגו שיהיה מי שיצלם אתכם מהזווית הנכונה כשאתם ממש גולשים, לא סתם גולשים. ב', אם כבר נסעתם, תלבשו בלבוש סקי יפה. אתם על רקע לבן, הכל עובד איתו, שימו משהו מעניין, וכמובן, תחייכו. כיף לכם, לא? כמו בכל תוכנית, גם היום אני אמליץ על עמוד ששווה לעקוב אחריו, והיום זה ג'ואל סטרונג, גולש שהחליט שהוא מזייף קבל עם ופי תמונות עם מפורסמים. סטרונג גוזר את ראשי הסלבס מתוך ספרים ומגזינים שונים, הוא מדביק אותם לסיטואציות בחיים ומצלם. הוא התחיל עם ליאו דקפריו, והיום כבר עושה זאת עם כוכבים רבים אחרים. הוא יוצא לרחובות ומשלב את השחקנים הגדולים ברגעים ומסגרות יומיומיות, מצלם ומעלה לעמוד האינסטגרם שלו שמונה כ-161 אלף עוקבים. יש לו הרבה זמן פנוי לבחור. סלבס בפיד זה מלא עוקבים. אוכל בפיד זה גם מלא עוקבים. אוכל וסלבס ביחד... זאת חגיגה של ממש. שימו לב לחגיגות הבאות. גיא פינס מקפיד לעלות המון סטוריז שלא מבשל אוכל שלא מבייש מסעדת משלן. תום יער מבשל את דברים שנראים כאילו יצאו מתוכנית בישול. Oh my god. וקורין גדעון שהפכה את התחביב למקצוע עם הדניה שפתחה. כן, אני אסו שף, אני רק מבקשת להדגיש, הארוחה בניצוחו של השף הדגול סגב יש לנו כאן. מרק תאילנדי, מטורף בשלבי סיום, באורז הודי, חריף, מטומר. כל אלה ואחרים מעלים ומשוויצים ביצירות הקולינריות שלהם. דיברנו עכשיו המון על אוכל של מצטלם יפה, ועל אנשים שמעלים סטורי עם כל הסירים היפים שלהם.
ליאל קוצרי, שהוא מעצב שיער, מאפר ומתמרמר מקצועי ברשת, רוצה להגיד על זה כמה דברים. היוש אינסטגרם, מה קורה? מה נשמע? אל תיתנו לחיוך להטעות אתכם, אני מאוד ממורמר. ולמה אני ממורמר? כי נמאסתי כבר מכל הבנות שמשעמם להם בבית כי הן לא יוצאות לעבוד, והן החליטו שהן הופכות להיות ולוגריות או בלוגריות של אוכל. כאילו, איוש, ברוך הבא לבלוג האוכל שלי, גמבה, במילוי גמבה, ברוטב גמבה. עכשיו, מה הקטע? כולם מתלהבות מהם מאוד, וכאילו שואלות אותם בפרטי, מאמי, איך אכלת את הקנלוני שלך? איך עשית את המעמולים שלך? איך עשית... מאמי, הכל ממתכונים, שום דבר לא טעים, אתם עושות הכל מהאינטרנט, שום דבר לא עולה לכם לראש, וכל השקרים האלה שלה, אוקיי? ברוך הבא לבלוג שלי, זה לפרוסת לחם. אני, יש לי פשוט מתכון מבית אימא, אני לא יכולה לגלות, אבל אני בכל זאת אגלה לכם, כי אני אוהבת אתכם. אז אנחנו לוקחות את הלחם, לוקחות כפית של קוטג', מורחות אותה על הפרוסה, ויש לנו פרוסה עם קוטג'. אני יודעת שזה נורא קשה, אבל בנות, אני מאמינה בכם, תגעו אותי בפרוסה עם הקוטג' שלכם, תעשו סווייפ אפ לבלוג שלי, ואני מחכה לראות אתכם. איף, עלה לכם בנות שחושבות שנהייתם ולוגריות של אוכל. לא, אין דברים כאלה. עוד מישהו שמשוויץ ביצירות הקולינריות שלו זה מי שזכה לכינוי השף המחייך. מדובר בשף הטורקי, שמו בורק אוזדמיר. הבחור הזה מעלה סרטונים שלו, מכין מנות מזון ענקיות, כריכים בגודל 2 מטר, מנות כנף עצומות, תבשילי ענק ומה לא. והכל בגודל עצום. יש לו 13.5 מיליון עוקבים, ואפשר למצוא בפיד שלו תמונות וסרטונים כשהוא מבשל לסלבס, ואפילו תמונות עם נשיא טורקיה ארדואן. הוא מקפיד להעלות גם סרטונים שלו עם אנשים בעלי צרכים מיוחדים ותמיד מתנדב למען אחרים. והכי חשוב, תמיד עם חיוך גדול ומבריק ושכבר הפך למותג. עכשיו, ברור שכולם מעלים תמונות וסטוריז של אוכל גורמה וזה נראה קל ויוצא מהמם, ואז מנסים את זה בבית וזה יוצא במילים עדינות, לא משהו. שירן מתתיהו, הקונדיטורית הפרטית שלנו, באה לכאן היום כדי לתת דוגמאות לעוגות שיצאו תמיד יפות. כאלה שאין סיכוי שיפלו, יקבלו צבע מוזר באפייה, אפילו מה שנקרא יהפכו לדיקט. אז מה את אומרת? איזה עוגות ממש יהיה לנו קל להכין? אז היי דנה, קודם כל הבאתי לך ככה מלא מלא רעיונות לדברים הכי פשוטים בעולם, שכולם יכולים להצליח. נגיד, גם אם את לא יודעת להכין חביתה, את זה את תדעי להכין, זה ממש ממש פשוט. אני יודעת להכין חביתה. את יודעת, את סבבה. אני רק רוצה שיהיה פה מודע, שכולם ידעו שאני יודעת לבשל, יש לי גנים טריפולטיים, אם אני לא ידע זה יהיה אסון. אבל אני פחות מתחברת לקינוחים, מה אני יכולה לעשות? זה קשה לי. אז עכשיו את אוכלי גם להכין קינוח וככה להצליח להפתיע את האורחים. נתחיל בעוגת השוקולד, עוגת שוקולד קלאסית, זה משהו שכולם כולם אוהבים, אין מה לעשות. אני אישית מכורה לשוקולד. גם בא לי, גם בא לי. אז עוגת השוקולד של פעם ככה תפסה מקום חדש ברשתות החברתיות, בצורת עוגת גן, אלה ששולחים לגנים עם הילדים. מה זה אומר עוגת גן? זה נראה כמו גן? זה פשוט עוגה ממש ממש גדולה שאפשר לחלק אותה לכל הילדים, רק שהפעם היא בצורה מחולקת, זה אומר שהיא חתוכה לקוביות, ועל כל קובייה יש תוספת שונה. כל מיני תוספות מפתיעות, סוכריות, שוקולדים, קליקים, כל מיני דברים כאלה. אז זה ממש מעודד ריבים, אם מישהו לא רוצה את זה ויש את זה ולא נשאר את זה. אז ממש רציתי לדבר על זה, שברשתות החברתיות יש ככה הרבה שיח על זה. מצד אחד זה מאוד מאוד טרנדי, ווואו, וואו, כולם עושים את העוגות האלה. ומצד שני, יש הרבה מחלוקות שזה מעורר מריבות בין הילדים. כן, כי כאילו אי אפשר שהכל יהיה וואו, וואו, וואו. נכון. חייב גם קצת כאלה סוכריות מאפנות שלא באמת מעניינות אף אחד. נכון, תכלס. טוב, אבל בוא נדבר על משהו שהוא קצת בגילאים שלי, כי אין לי ילדים בגן עדיין, בעזרת השם בהמשך, אבל עכשיו אני רוצה לארח אליי חברים, ועוגת שוקולד זה לא תמיד הכי מרשים. מה אני יכולה לעשות שייתן לי, שיעשה קצת רושם, אבל גם שלא יהיה כזה קשה. אוקיי, אז קודם כל, קינוחי כוסות זה משהו שאפשר להכין ב5 דקות, אוקיי? אז לי יש מתכון לקינוחי כוסות ממש ממש פשוט, שמכינים ממש ב5 דקות, אבל כל הקטע שזה טעם אחד שהופך להיות מלא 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 טעמים. מה זה? איך אנחנו עושים את זה בעצם? מקציפים את כל הבלילה בקערת המיקסר, יש את המתכון המלא גם בערוץ היוטיוב שלי וגם בעמוד האינסטגרם שלי, ואז מחלקים לקערות, לכל קערה מוסיפים תוספת שונה, כמו למשל נוטלה ריבת חלב, וכל וואו. מה שאוהבים, אפילו שברי עוגיות, ואז פתאום נהיה לך מלא קינוחי כוסות, מלא טעמים, וזה נראה כאילו הלכת לקונדיטוריה,
והוצאת את זה משם. מדהים, נשמע מתוק וטעים וקל, שזה הכי חשוב לי. לגמרי, הכי קל שיש. תגידי, אם עשיתי עוגה, לא עוגת גן, אלא עוגה, ניסיתי להשקיע והיא נרסה לי, היא שקעה לי, איך אני מצילה אותה? אז עוגה ששקע זה קצת בעייתי להציל, אבל לא זורקים לפח, דנה. Okay. אפשר להכין מזה כדורי שוקולד, פשוט להוסיף לזה קצת חמאה, להכניס את זה למקרר, ולכדרר את זה לכדורים, לטבול בקוקוס, ויש לך ככה... תדעת שפעם הייתי עושה מלא כדורי שוקולד, כי זה בצופים, זה כאילו חלק בלתי נפרד מהצופים, אז אתה כל הזמן עושה כדורי שוקולד, וכאילו שכחתי איך עושים את זה. זה נשמע מוזר, נכון? אבל זה הכי פשוט שיש. זה נשמע קצת מוזר, אבל עכשיו את יודעת שהיא נרסה לך עוגה. אבל לך לעזור לי, את מבינה? את חייבת להיות שם לידי. אני כבר אמרתי לך, את מוזמנת לשיעור פרטי. מדהים. תודה רבה רבה, שירן. תודה, דנה. המתקת לי את היום. אז אחרי שקיבלנו כמה טיפים באפייה, נעבור לטיפים גם מעולמות אחרים, כאלה שהאינסטגרם מלא בהם. אני כמובן מדברת על עמודי DIY, עשה זאת בעצמך, שמציפים אותנו בשיטות וטריקים יצירתיים לחיים קלים יותר, מסדר וניקיון, דרך ביוטי ועד טיפים לחיסכון. מי מאיתנו לא שקע בסרטון כמו הסרטון הבא. רק שלא כל מה שנראה באינסטגרם מדהים וקל הוא באמת כזה, אז אם תמיד רציתם לדעת האם לימון באמת מעלים מרקר, ואם העגל ריסים באמת יכול לפתוח בקבוק בירה, בעמוד 5 Minutes Craft בדקו בשבילנו, ועלו על כל הטריקים שפחות עובדים. מכירים הקרמה? עשיתם פעם? תראו את הסרטון הבא שיש לו עשרות אלפי צפיות. מקרמי אומנות הריגה טקסטיל שמתבצעת באמצעות קשרים וללא מסרגה. בשנות ה-80 זה היה טרנד מוכר. אנשים, בעיקר נשים, הלכו לחוגים ובכל בית היו מפות, קישוטים וגם בגדים ווילונות מבוססי הרקמה הזאת. אני יכולה לבעוט בסרטון כזה שעות ולראות אותו שוב ושוב. באינסטגרם ישנם אמנים רבים שעושים דברים מדהימים, כמו האמנית הפורטוגלית הזו, מומחית לאמנות, יש לה סטודיו בו היא מעצבת דברים יפהפיים לבית ומעבירה סדנאות, מעלה סרטונים מלאי סטייל, וכל כולם עוסקים במקרמה. אני אוהבת ממש. זה הרבה יותר קל לי מלהרשים בעוגה מפוצצת. אבל פה גם יש לי איפה ללמוד וגם אתם יכולים. כנסו לאינסטגרם שלנו ותוכלו לזכות בסדנה כזאת, כי במייקרס עושים בדיוק כאלה, סדנאות שמלמדות איך לעשות מקרמה ולקשט את הבית. כנראה שליאל שלנו לא היחיד שמתמרמר, בואו תראו את כוכב הרשת הממורמר הבא. שם הפרופיל שלו הוא גם החתול הזואף, הוא כוכב האינסטגרם הכי לא מרוצה שתראו. הבעלים שלו מעלים תמונות שלו בשלל פוזיציות חמודות, והמשותף לכולן הוא דבר אחד מיוחד, פרצוף כועס. בזכות ההבעה הטבעית העקומה שלו, הוא זכה ל-2.7 מיליון עוקבים באינסטגרם, המון מחוות וממים ברשת, ואפילו מרצ'נדייז משלו. החתול הזה מצליח להיות זועף גם כשהוא מקבל המון כסף על שיתופי פעולה מסחרים ופרסום ברשת. אני דווקא הייתי זורקת איזה חיוך. כמו בכל תוכנית, אני ממליצה לכם על סרטון אחד לפחות ששווה באייה נעימה במסך. היום עוד משהו ממכר בטירוף, אני מזהירה אתכם. על הסרטונים האלה אחראי בחור בשם רוג'ר קילימנג'רו, אומן גרפיקה מפריז והאנימציה התלת-ממדית הזו היא המומחיות שלו. הוא עושה סרטונים מהפנטיים המתנגנים בלופ, וכל סרטון הוא חלק מסדרה של שלושה סרטונים. לעמוד שלו יש 224,000 עוקבים, ואני בטוחה שלפחות מחצית מהם הולכים לישון עם הסטוריז שלו מדי לילה. זהו, אנחנו לקראת סיום, אבל אני לא נפרדת מכם לפני שאני מכירה לכם את הבחורה הבאה. The Bread Face Girl. הבחורה הזאת נראית נורמלית לחלוטין במבט ראשון, עד שהיא מוחצת כל מיני סוגי לחמים ומאפים בעזרת הפרצוף. כן, אמיתי. זה באמת כל עיסוקה באינסטגרם ואיכשהו זה מצליח לה. מצאה נישה די מוצלחת כנראה. היא צברה כבר 200,000 עוקבים ואלפי תגובות. בתגובות בדרך כלל יש בקשות של עוקבים להתנגשות בסוגי מאפים ספציפיים. עם הטירוף הקטן הזה אני שולחת אתכם להתגעגע אלינו עד הפעם הבאה. אתם יכולים להכין עוגה עם תעודת ביטוח משירן, או לבעוט באמן הגרפיקה המוכשר, או להתרשם מהכישורים הקולינריים של גיא פינס, או להתמרמר עם ליאל והחתלתול. לבחירתכם, אל תשכחו לתייג אותנו אם מצאתם תמונה עם סיפור יפה מעברכם. ביי בינתיים!